היקף חסידי. אתגר, בחרו בתשובה הנכונה. קרלין סטולין. איזה מאפיין מבדיל במיוחד את התפילה בקרלין סטולין לעומת חסידויות רבות אחרות? א', שקט מוחלט. ב', תפילה בקול רם מאוד ובהתלהבות גדולה. ג', תפילה תעמיד קצרה. ד', תפילה רק במחשבה. תשובה נכונה. ב', תפילה בקול רם מאוד ובהתלהבות גדולה. אפתא. איזו מידה רוחנית מזוהה עם חסידות אפתא? א', סיגופים קיצוניים. ב', אהבת ישראל. ג', הסתגרות. ד', לימוד אקדמי. תשובה נכונה. ב', אהבת ישראל. קז'נץ. מה אפיין את הנהגת חסידות קוזניץ? א', ריחוק מהעם. ב', חיבור עמוק בין תורה, תפילה ורחמים. ג', דחיית מוזיקה. ד', מבנה נוקשה. תשובה נכונה. ב', חיבור עמוק בין תורה, תפילה ורחמים. רופשיץ. במה הייתה חסידות רופשיץ ידועה במיוחד? א', הומור, חידוד ומסרים עמוקים בדרך קלה. ב', שתיקה קפדנית. ג', אידיאולוגיה אנטי-ציונית. ד', חיים נזיריים. תשובה נכונה. א', הומור, חידוד ומסרים עמוקים בדרך קלה. צאנז, דברי חיים. איזה ערך עמד במרכז חסידות צאנז? א', השתלבות בתרבות האירופית. ב', הקפדה הלכתית יחד עם רגישות אנושית. ג', דחיית ההלכה. ד', דגש רק על רגש. תשובה נכונה. ב', הקפדה הלכתית יחד עם רגישות אנושית. זידיצ'וב. מה מייחד את חסידות זידיצ'וב? א', קבלה וכוונות. ב', פוליטיקה קהילתית. ג', פעילות חיצונית. ד', לימודי חול. תשובה נכונה. א', קבלה וכוונות. ספינקה. איזה מאפיין מגדיר את חסידות ספינקה? א', פתיחות לעולם המודרני. ב', פשיטות, ענווה ודבקות במנהג. ג', פילוסופיה רציונלית. ד', היררכיה נוקשה. תשובה נכונה. ב', פשיטות, ענווה ודבקות במנהג. תולנה. איזה יסוד מאפיין את חסידות תולנה? א', הסתגרות מוחלטת. ב', דגש על עבודת הלב. ג', דחיית ניגון. ד', חיים עירוניים אינטנסיביים. תשובה נכונה. ב', דגש על עבודת הלב. שידלוביץ.
מדוע חסידויות קטנות רבות כמו שידלוביץ כמעט ואינן מוכרות כיום? א', כי לא היו חשובות. ב', כי לא השאירו תורה. ג', כי רבות מהן נעלמו יחד עם הרבי והקהילה. ד', כי היו סודיות. תשובה נכונה. ג', כי רבות מהן נעלמו יחד עם הרבי והקהילה. העולם החסידי. מה ניתן ללמוד מחסידויות פחות מוכרות על העולם החסידי? א', שרק הגדולות חשובות. ב', שהייתה עושר רוחני עצום מעבר לחסידויות המפורסמות. ג', שכולן היו זהות. ד', שלא הייתה גיוון. תשובה נכונה. ב', שהייתה עושר רוחני עצום מעבר לחסידויות המפורסמות.